שנה נובלה זאב, אז אלמטו. ברוך השם, נפיו ונייטו. והנה פפאי ואלמטו, הדיח את זו קרד ומינייטו, אומר לו נובלה, ויקרא שמו בישראל, ניתן מהשתו. והנה פפאי, הדיח לו מי, קומבו זה שפוקה. זו קרד ומי יחוף, ועשה בעזד השם יתברך, ונתמי חכב גלנדי. זה קוראים עוד אישי לו, הגאון הגדול, ראש הקומנה הגדולה, מרן ארנסטו. לא פונקציונה. ארנסטו כארנסטו. לא פונקציונה אישי להתקיד. זה כעצמו. אבל אותו לדעון, פפה, דיחו, ארנסטו, ארנסטו. כעצמו. פרימר קונספו אס, זה אל פפה קמביה נומרי. אל פפה ניסית קמביה נומרי. אם גר זה ארנסטו, זה שערון, הוא כמו קרן. אם זאת אומרת, פפה כמה נובר, בונית, או כמו נובר זה נוסף, או שערון, או משה, או דוד, או שלמה. היא, מי הטוב, ונשמר לו, כמו נואבו, נובר זה אל אבואלו. תראו מי אין, אסס הפרימר קונסך, שינו קרן. או תהנה פרובלמה, וקרב חיים כניאס כדי חוטות את נוברת תהנה אוביגציון וקמיה לא נוברת. תהנה פה כיתה רצון. תהנה רוד נוברת. או, ואורית. בואו נעשה אותה כוסר. בנג'מר לו דות נוברת. ארנסטו ארון. ארנסטו משה. ארנסטו, כן, דוד. עיתון וכה פסח. אין מרחיקו, כאן זה סניניו, ואנסט זה אשר סמין חכם גרן זה ארנסטו, בדיעה, מה זה יצא? שאו כאן זה אומר, זה גר הארץ ישראל, לא בניסי לארץ ישראל ארנסטו, הרב ישיב דיחו. זה פרויבידו, ועובר הלא תנו, עובר עבירה. פרסונה, זה ג'מר איכו, הוא נומרה, יתו זבורר זה אל. נומרה רע לו, יתו לא סניניו, תנעסקל, אבל בורר זה אל, אז עובר איסור, פפאי תהנה פרוימיסיון, פוקר פרוימיסיון, כאן זה מורה על ניניו. אני אסייר סודר על איסור לנטו, הוא איסור נעשיר את הפורים. איזה סין, לא אין לזה כאשר, כל זה מוי רע לו פעלה איזו. לא פעלה איזו זה אגוונטר, לא אומר כמו את זה. זה כאשר מאוד. אינטרונס זה נסק כאשר, אינטרונס אוטו לסיגונדו, קונסכו את, ארנסטו, דוד. אינטרונס, אמר לי כהן נטו. באנו גם חליל תמיד חכם איתו, זאת הרב הגאון רבי לביב. איזה פועל נשאיר, מה אין לי גבוה פרובמה? נוברי נרץ ישראל, איזה אביליס. אין לי דרום יש, עשר דוס קמינוס כפועל זה עשר ונעשה קאסו קומפליקדו. פרונוס ג'מר לו אל נטו. אינדה סולמת עשר דוד, צין פגונטל פפה, נו אס גוינו. את פלטה זה רספטו, את פרולמה לכיבוד אבאים, עם מה זה? תתנה אוליגציון, אוליגציון, והרגלל הרצונטו זה...